היא מצוינת. למעשה, כמעט כולכם, אני יודע שיש תמיד זוג או שניים, לא, אבל אחרת כולכם מכירים את תמר מאז שהיא הייתה בערך גיל של גבריאל היום. לא יודע. בכל אופן, הסיבה לשמחה הגדולה היא שהם באו לכמעט חודש מניו יורק, גם ירון ותמר וגם גבריאל בן 3 שנים וחודש וגם נלי בת כמעט שנה, 11 חודש. הייתה התרגשות גדולה כי זה היה תמר וירון שהחליטו לקרוא לה נלי על שם האימא של שרה. אני מוכרח להגיד, היה הרבה דמעות, שרה ושלושת האחיות שלה כשנודע על זה, ונלי היא מאוד נלי ונהדרת. נלי היא מאוד נלי, זה משפט מפתח. כי היא יודעת מה היא רוצה, כבר עכשיו אפשר להגיד. עכשיו, שרה הייתה בחודשים האחרונים די הרבה בניו יורק, אבל למעשה לא הייתה בניו יורק, הייתה אצל הנכדים. כי באותו הזמן ירון ותמר היו מאוד עסוקים בהסרטה. וגם היום שהם פה, חלק השמחה היא שירון יכול להישאר הרבה זמן פה, כי הוא יחד עם חבר שלו מניו יורק שהגיע הנה, עושים עריכה של הסרט. אני יכול להגיד לך שקודם כל תודה נורא לשרה. שרה היא פנומן. שרה היא עושה מה שאף אחד... מחיאות כפיים. זה ממש לא לפי התוכנית. מחיאות כפיים. לבד, והשמחה היא גדולה. ואני רק מאחל לכולכם חג שמח לפסח, סדר פסח. ושמחה רבה אני מפריעה, אבל אני רוצה מזכרת. ואני רוצה את כולכם בבר מצווה של גבריאל, בחתונה. של תמר, ובפרמיירה של נלי ובפרמיירה של הסרט. ובחתונה. ירון, בטוח אני אהיה. רגע, נוצא את השולחן. אני עושה וידאו. הילד פה בדרך כלל שלום אנחנו אחרי מה שחבר בצעירים שכתבה מתוקי, אתה רוצה קצת מים עם קרח? עוגה.